צומרתך, אשרי יושבי ביתך, גר בסן אשרי שביתך ודרתך, אשרי העם שנחלו, אשרי העם שאדוני באב, תהילה לדוד, הרום ממך אלוהי המלך, מברכה שמך אדון הבית, בכל יום, מברכה כבניה שמך אדון הבית, גדול אדוני ומהולל מאוד, ואלי גדולתו על חקר, דור לדור ישבח מעשיך וגבורותיך יגידו, הדעת כבוד עודיך ודברי נפלאותיך השיחה, ועזות נורותיך יאמר וגדירותיך ספרנה, זכר רב טובך יביא וצדקתך ירננו חנו ורחום אדוני. ערך אפיים וגדור חסד טוב אדוני, לקום ורחמה וכל מעשיו, ידוך אדוני כל מעשיך וחסידיך ברכוך, כבוד מלכותך יאמר וגבורותיך ידברו, להודיע לבני אדם גבורותיו וכבוד אדם וכבודו, מלכותך, מלכות כל העולמים וממשלתך בכל עדון ודון. סומך אדוני לכל הנופלים וזוקף לכל הכיפופים. עיניך עולה לך יסבר ואתה נותן להם את אוכלם איתו פותח את ידיך. הוא משפיע לכל חי רצון, צדיק אדוני בכל דרכם, וחסיד בכל מעשה קרוב אדוני לכל קוראיו, לכל אשר יקראו באמת. רצון יריב יעשה ואת שבתם ישמע ביושם, שומר אדוני את כל אוהביו ואת כל הרשעים ישמיד. תהילת אדוני ידבר פיו יברכו בשר שם קודשו לעולם ועד, ואנחנו נברך ימתה ועד עולם הללויה. בן אדם עליך נרדם, קום קרע בית החנונים, שפוך שיחה דרוש ניחם, מאדון האדונים, רחצות הר ועלת ההר, בטרם ימים אפונים, ומהרה לפני שוכן מעונים, ומפשע וגם רשע ברע ובחר מאסונים. אנא ששמך יודע ישראל נאמנים, לך אדוני הצדקה ולנו בושת הפנים. עמוד כגבר והתגבר להתבדות על חטאים. יעל דרוש בכובד ראש לכפר על פשעים. כי לעולם לא נעלם ממנו נפלאים, וכל מאמר אשר יאמר לפניו הם נקראים. המרחם הוא ירחם עלינו כרחם אב על בנים, לך אדוני הצדקה ולנו בושת הפנים. מה נתונן ומה נאמר, מה נדבר ומה נצטדק, נחפשה דרכנו ונחקור ונשובה אליך, כי מלך פשוטה לקבל שווים שווים אליך בכל עת, שבתם תקבל ברחמך ברחמך הרבים. באנו לפניך קטנים וחלשים, דפקנו דלתך, דלתך דפקנו רחום וחנון, אל תשיבנו רקע מלפניך, מלפניך מכנו רקע, אל תשיבנו, כי אתה שומע תפילה, שומע תפילה, דרך כל בשר יבואו, שומע תחינה, אליך כל הרוחות יבואו, יבואו אליך הרוחות בכל הנשמה, הנשמה עליו והגוף העולך, מוסה עליו עליו, הנשמה לך והגוף העולך צור אשר אינם דומה לך. חוסה למלך, הנשמה לך והגוף העולך, אדוני עשה למען שמך. אתה נועד שמך, אדוני עשה למען שמך, בבוא שמך.
כי הם אליכנו מרחום שמך, שמך נקרא, נקרא עלינו. אדוני אלוהינו, שמך נקרא בקרבנו, אל תנחנו אדוני אלוהינו. אלוהינו בושנו במעשינו ונכלנו בעוונותינו, אין לנו פן להשיב אלא מצח להרים ראש, כי רבו משבותינו חטאנו, חטאנו עם אבותינו, הבאנו שנו מה נאמר לפניך אדוני אלוהינו, מה נדבר ומה נצדק, מה נאמר לפניך השם ארוך ומה נספר לפניך שוכן שחקים. הלא הנסתרות והנגלות אתה יודע, אתה יודע רזי העולם אתה לא מוצא סתרי כל חי, אתה חופש כל חדרי בתן, רואה כליות מלאם, ואין דבר אלא ממך ואין סתר מנגד עיניך. אם אבוננו אנו בנו אדוני עשה למה שמך, אם אבוננו ובנו שמור אדוני מי יעמוד, כי אמך עשה לך למה דברי, כי אמך מכל חיים ואורך נראות, כי לא עצית כותנו אנחנו מפנים תחנוננו פניך, ירחמך הרבים. שבט יהודה בתוך עקום צר, האישה דריה ביער מקווים שעותך אבות ובנים, העניים והאביונים עמוד בפרט בניה לשחוק, למה אדוני תעמוד ברחוק, יונתך אשר המוות הגיע, יושב הקרובים הופיע, הבא לנו עזרא מצר, היד אדוני תקצר, חדש אמר בגנות ישן, אורן למה תשען, זכור בניך בארץ לא להם, וזר לא יקרב עליהם, קץ הנחתם, גלה לגל מודע, ישמח ציון תגנה בנות יהודה, שבתם תלה לשמי מרומים, אל מלך יושב על כיסא רחמים. אשמנו מכל עם, בושנו מכל גוי, גלה ממנו מסור דבר ליבנו, וחטאינו וחבא ליבנו ונפרד פערינו, זה גול מעט... חרב אבוננו תירתנו, הייתה לשם יופי אדמתנו לזרים, כוחנו לנוכלים לעינינו, אשקו עמלנו ממושך, מורד ממנו נתנו על עמלנו, סבנו אשימנו, עבדים אשלו בנו, קורקן מידם, צרות רבות צבבונו, קרנוך אדוני אלוהינו, רחקת ממנו באבוננו, שבנו מאחריך, תהינו כצון לבנו, ודאי לא שבנו מתהייתנו. ואחנה התפנינו מנוקשי עורפנו, לומר פניך אדוני אלוהינו, ואלוהי אבותינו צדיקים אנחנו ולא חטאנו. אבל חטאנו אנחנו ואבותינו, לאדוני אלוהינו הרחמים והסליחות. לאדוני אלוהינו הרחמים והסליחות. ענה תשית עלינו חטאת אשר נוענו ואשר חטאנו, חטאנו צורנו סלח לנו יוצרנו שמה ישראל, אדוני אלוהינו אדוני אחד.
אפר
אשר הבית הברית ועד הברית יפה איתנו ענינו בעת ובעונה הזאת ענינו אבינו ענינו גורנו ענינו גואלנו ענינו דורשנו ענינו עוד ועדן ענינו ודיק ונחמות ענינו זב וישר ענינו חי וקיים ענינו תאור עיניים ענינו יושב שמיים ענינו כביר גובה ענינו לא הרחבץ ברשע ענינו מרחמי המלאכים ענינו נורא בנשגר ענינו סומך נופלים ענינו עוזר דלים ענינו פודה ומצים ענינו צדיק ומצדים ענינו קראת וקוראת באמת ענינו רב בניסם ענינו שוכן שחקים ענינו תומך תמימים ענינו בזכותי לברוך היה עלינו, עלינו
שטרחתם ממך, ואחוזר ישראל עמך. אדוני עושה למען יצחק מהגדול עמך, ואחוזר ישראל עמך. אדוני עושה למען יעקב נעלה בסולמים ירומך, ואחוזר ישראל עמך. אדוני עושה למען משה למען בכל ביתך, ואחוזר ישראל עמך. אדוני עושה למען אהרון כי אין דורך ותומך, ואחוזר ישראל עמך. אדוני עושה למען זכות יוסף אסיר צדיקך, ואחוזר ישראל עמך. אדוני עושה למען מלך דוד נעים זמירותך, ואחוזר ישראל עמך. אדוני עושה למען פנחס זכי נשמך, ואחוזר ישראל עמך. אדוני עושה למען מלך שלמה בן הבית נשמך, ואחוזר ישראל עמך. אדוני עושה למען הרוגים ושבים וניחות קדושים שמך, ואחוזר ישראל עמך. אדוני עושה למען שמך, ואחוזר ישראל עמך. Yeah.
את המגזור עליו, ורחמנה דרחשבה עליו, ורחמנה ולתית פרה כעובדה רבי שימינה, ורחמנה דבח אשרה עליו, ורחמנה חשובה לנעת בבן, ורחמנה בבן סגן הייתה עליו, ורחמנה דרגנו רחמך עליו, ורחמנה כבושכת ורגזה מינה, ורחמנה ולתמיד גמירה עליו, חובים אל הבית, רחמנה נאות ובחנר עליו, רחמנה סעיד וסמך בלב, רחמנה ונימנה תלתם, רחמנה בטח שמיה לצלותם, רחמנה צלות ענה כבד ברבה, רחמנה כבד צלותם באותים בידן עקים, רחמנה רחם על נשמעתי, רחמנה שאתה תבטא הייתה עליי, רחמנה טוב מרוגזה, רחמנה ולנר דרכה מכמה, היו לנו לחובה מעשה ביום דם, זוכים ולחשוב חמה עצרו בשבם, תרם כראו חניתם, יודעים לעטות ורצות, כי אברחמתה למענה, לא ישב אותם בנמרקם, מרוב עבוננו עבדנו, נצפו בן וחתרו, סעו עם הרבנוחות, עזבו אותנו להנחות בסוגות רגלר, צומדו בשבי חמה, קמים בפרץ עין, רואים לרצותיך אפסו, שוטטנו כבר בפינות רפולו, מצאנו, שאלנו אליך בגושת פנינו, לשחר החמת, סליחתנו, אל מלך יושב על כיסא רחמים. הוא מתנהג בחסידות, מוחל ארונות עמו, מעביר ראשון ראשון, מעביר מחילה על החטאים, וסליחה לפורשים, עושה צדק ומקום עשה ורוח, לא זירת דם להם גומד, אל הורד לנו נאמר מיתון 13, תכון לנו העברית 13, כמו שעוד אותה לנה מקדם, וכן כתוב בתורתה, וירד אדוני בענב, ויתתרי משה ויקרא בשם אדוני, ושם נאמר, רחום כחים איתנו כשעורף ומומרים אנחנו זגנו בפינו חתנו ואת אותו וקש ליבנו אלו רחמך בעולם סליחה מחיים נחם על הרמתק ובחסד לא תתעלה ביתות כשי בצרה גדולה אנחנו יבודה לנה הקודקו וחסדך עמנו חתופס אתם ולסין עלינו זום בבידו ועמוד ולצום לצדיקנו הוא יגיד ושרנו דרכך רחום וחנון ילטן ללמד בית מבקשות מלפניך אמונתך הודעת לא החלט יושב על כיסא רחמים ומפני בחסידות וחסדות עמו מעביר ראשון ראשון ובבחינת החסדים וסליחה לפורשים עושה את זה לקודקו בשר ורוח לא קראתם להם גומל אל הורדנו במדור 13 זכות לנו בריאות וכמו שעושה לנו מקדם אין כתוב בתורתה וירד אדוני בענב בית עצמי משה ויקרא בשם אדוני בשם נאמר גישתך לחקור מוסר לחמך כתמור עובדיך, דלות מעשים בשורך, תרגל צדק מאליך, הורינו מזדקנו לך, צד משועתנו במפגיע, ותשיב שבות אהולתם, ותחב רגי שממו, זכון עמת העדות לא תשכח מפי זרעו,
אותם תעודה דתית, סבחסים בלימודיך, תבור רגן עשת, נא לך רמת, ידעת ישראל אשר ידעוך, מגי תגויים אשר לא ידעוך, כי תשיב לי בצרון נכודים אסירי התקווה, ריבונו של עולם, אבדל אמרות גלות וחמורות, בלילה ושמורות יצרי עלילות נר שאני תולן ומאמן אש ומאמנת למי בן הלחתו יאותו יום ולילה לא ישבוד ושאר אברי לעשות רבן חיית לחשו כל היום וכל הלילה תמיד לא יחשו ויאל אשר עבדי המצוות תעשה והמצוות לא תעשה ועשרים בלילה מיתתי בדמעתי ארשי ארצה אולי ישמע כל בכי נורא עלינה יום צעקתי בלילה יום אב וערים כל יד בשיעי ומעלי ולילה ובני ערים את מקצת חטאי למזכיר פני צופי עתידות בוקר עקום לעוד בוקר הנפש היו זונאי הלילה זה לאדוני אנא אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו תבוא לפניך את תפילתנו ואת סדרנו כן בתחינתנו שאין אנחנו עודפנו וכשעודף לבוא לפניך אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו צדיקים אנחנו ולא חטאנו אבל חטאנו אבינו פשענו אנחנו ואבותינו מאנשי ביתנו חטאתי עוד יחב אבוני לא כיסאתי אמרתי עוד יעלה פשעי לאדוני ואתה נשאת אבון חטאתי אסתלע מחצה פשע לא יצליח ומודה ועוד ירוחם כגבר סטאסר לא תחרום ולא תחרום
בי חפץ ונחשוף, לבבי לא ילו לחשוף, אם תמנעי ניסוף, רוחי ונשמתי אליו יעצוף. ידיו ורגליו הקד, וחרבו עליו פקד, לשומו על העציב שקד, וישר למטבע רבוקד. צבא פשט מאליו, והביב ניגש אליו לשוחתו לשם בעליו. הנה אדונה ניצב עליו, חתור את כל אשר עשה, אבל בנו לא חצה וליבו אל כפיים נשא. וירדים את כל אשר עשה, להמשיך רחמך וחסדך משני מרומים ומ
מקמך כסרי גוי חברת מדי שני הריות החלצם ומר ברוחות הקבצם וקרב אותם אחד אל אחד ותביני ציון תנחם ותהו ליבה הנדודה תרחם לחבר את העליות אחד אדום ומואץ עמדו בבור חיית בחרפה יקון החיית מזה אחד ומזה אחד לרגלה את הנופח ופחת והתחשו עלי יחד אין עושה טוב אין גם אחד חזה גם איך השוכן שמרת ואויבך היו לחלב אחרת ויד עלי מיך גולד ביום ההוא יד עלי אחד ושמו אחד ثم دخلوا من الكرام شتروا حدانوا الله